מסתבר שלמצב הבטריה בטלפון שלכם יש השפעה מאוד גדולה על היכולת שלכם להרים פרויקטים. לפני שבוע בערך העברתי הרצאה על איך עושים תוכניות אסטרטגיות, ושמתי לב שבתוכניות אסטרטגיות יש אנשים שיודעים לקחת את הבלתי צפוי ולהפוך אותו להיות צפוי ולהתכונן לכל דבר, ויש את אלה שמתכננים את המינימום ואף פעם לא מגיעים ליעדים שלהם ולא מצליחים לעשות, כי הם תמיד מתכננים בדיוק בלי שום שוליים בצדדים. וזה הזכיר לי שלמעשה העולם מתחלק לשני אנשים, אלה שהבטריה שלהם תמיד טעונה, תמיד יש איתם מתן באוטו, וגם כשהם במשרד לא צריכים עוד בטריה במהלך היום, הם דואגים שהטלפון יהיה טעון, כי אתה אף פעם לא יודע מתי תצטרך לצאת מהמשרד, ותמיד חשוב להם שיהיה להם בטריה איתם. לעומת זאת יש אנשים שלא משנה אם הם ישנים בבית, אוכלים בבית, מסתובבים עם הטלפון, אם יש להם מתן, הם כל פעם מחכים שהמכשיר יהיה על האחוזים האחרונים שלו עד שמתחברים למתן, ולא פעם תתפוס אותם בלי בטריה. אז אם אתם מסתכלים על בן אדם שכל הזמן נגמרת לו הבטריה והוא אף פעם לא דואג לארגן, סימן שמה זה אומר לכם על הארגון שלו, או מה זה אומר לכם על היכולת שלו לבנות תוכנית מסודרת. הוא תמיד חושב על הקצה, אחד כזה אני לא הייתי נותן לו לבנות תוכנית אסטרטגית לעסק שלי. לא יודע מה איתכם, אני מסתכל הרבה על מה בן אדם עושה ביום יום ומשליך איך זה משפיע על המחשבה שלו ועל ההתנהגות שלו ואיך מזה הוא יוכל לעשות הלאה. אז לא יודע מה איתכם, אני מתחיל להיזהר מאנשים שהם על הסוף של הבטריה. ביי.